בראש מוניקה. ויהי ביום אחד נהל לכל המון שם שתי. בשעת הסעודה הגדולה ציווה להביא את מה שתי המלכה. איני רוצה אנתה ושתי להרוק לשיפור את יופי. אחשוורוש שרק את ושתי מים ולקח במקום. המלכה את אסתר. אחר כך את המן הרשע גידל, אך הוא היה שונא ישראל, הוא רצה להרוג את כל היהודים, אנשים, נשים, תינוקות וילדים. שני שרים, בקטן ותרש, החליטו, חגש, חגש, את המלך להליל, אך מרדכי אותו הציל. בלילה הוא נדדה שנת המלך. אתה מבין! בספר הזיכרונות, תוגש למלך. כבר יעשה לו איסו שאומר לחפץ, איסו שאומר לחפץ ויקלו. כך יעשה האיש אשר המלך נפץ שמי, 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 שמ